Gigi Cosmetics, the leading professional company. שלום, שמי דקלה קלו, אני בעלת קליניקה לקוסמטיקה כבר 24 שנים. יש לי מגוון רחב של טיפולים במכון, החל מטיפולי פנים וטיפולי צלוליט, פירוק צלוליט. אני גם מתמחה בפילינגים, פילינגים עמוקים, פילינגים קלים מעולם הקוסמטיקה. טיפולי פנים מתפרסים לכל מגוון הטיפולים, מפיגמנטציה, אקנה שאני מומחית בו, אנטי-אייג'ינג, סבוריות. יש לי מגוון מכשורים במכון, כמו מיטת צלוליט שעובדת במגוון טכנולוגיה רחב. יש לי מכשור של חמצן, יש לי מכשור אולטרסאונד שאני עובדת איתו לטיפולי אולטרסאונד, אנטי-אייג'ינג, אקנה וכיוצא בזה, ויש לי את הקוארדו. אני עובדת עם המכשיר הקוארדו כמספר חודשים ואני רואה איתו תוצאות נפלאות. אני מתחילה בטיפולי הג'ט פיל, שזה פילינג חומצות. הוא עובד, הוא חודר מאוד עמוק, זה ללא כאבים, ללא צריבה, ללא הקצוצים. המטופלות לא חשות בטיפול הג'ט פיל, וכן הוא מצוין לאנטי-אייג'ינג, לפיגמנטציה, לאקנה. באקנה רואים איתו תוצאות נפלאות. יש לנו את המכשיר הנוסף שנקרא אלקטרופוריישן, עד היום עובדו איתו בעולם הרפואה ופיזיותרפיה שיקומית, שרצו בעצם להגיע לשריר ולטפל ולהחדיר חומרים על מנת לשקם את השריר. היום הוא נכנס לעולם הקוסמטיקה, ולכן אנחנו מגיעים לשכבות התחתונות של העור, ואנחנו יכולים להגיע לתוצאות נפלאות, הן בפיגמנטציה, הן באקנה והן באנטי-אייג'ינג. וממשיכה למיצוק העור, וכלה בחומצה הילורונית, שיש לי כאן את מכשיר האקדח שאני עובדת איתו, ומחדירה איתו הילורונית לתוך העור בסיום הטיפול. אני מאוד נהנית לעבוד עם המכשיר הזה, אני עובדת איתו כבר מספר חודשים ואני רואה איתו תוצאות נפלאות. בשלב הראשון אני מנקה את הפנים עם סבון חומצות, סבון שגורם לנו לדיגריזינג של העור, ואנחנו בעצם מורידים את ה-pH. עכשיו שעור הפנים מוכן, אני מתחילה את הפילינג ואני עובדת עם הג'ט פיל. ג'ט פיל עובד בלחץ אוויר והוא מחדיר חומצות מאוד עמוק פנימה לשכבות התחתונות של העור. הוא עובד עם חומצות אלפא הידרוקסיות שהן בעצם עושות את הפירוק הדבק הבין-תאי. פירוק הדבק הבין-תאי יוצר לנו חדירה מאוד עמוקה פנימה, ועם הלחץ אוויר אנחנו בעצם יכולים לחדור מאוד עמוק עם הג'ט פיל. אני רוצה להמשיך בהחדרת לחות לעור, מכיוון שאני כרגע רואה את המטופלת שלי עם עור מאוד יבש. בשלב הזה אני נותנת למטופלת את המכשיר על מנת שהיא תחזיק אותו, ואז אני אוכל לעבוד עם האלקטרודה השנייה על ידי סגירת מעגל חשמלי. אני אמשיך בהחדרת לחות אחרי הפילינג, ואני אתחיל עם הג'ל שבעצם הוא מוליך לכל הסרומים להחדיר את המוצרים עמוק פנימה. ואני ממשיכה עם ההחדרה של האלקטרופוריישן. כרגע אני נותנת למטופלת שלי להחזיק באלקטרודה, ואני עובדת עם האלקטרופוריישן שבעצם אנחנו מחדירים את הג'ל עמוק יותר. את יכולה להניח את היד. איך את מרגישה? נעים? בשלב הזה אני לוקחת את האלקטרודה הזאת מהמטופלת ואני ממשיכה במיצוק השרירים. ידית מיצוק השרירים עובדת שתי אלקטרודות שבעצם על ידי פולסים היא גורמת לקיבוץ השריר ולמתיחת השריר. ידית מיצוק השרירים בעצם גורמת לאימון שרירי הפנים, ועל ידי כך היא גורמת
להחלקת הקמטוטים העדינים של הפנים. וכעת נסיים את הטיפול עם החדרה של חומצה הילורונית. הספרייגן בעצם נותן לנו פיזור אופטימלי של חומצה הילורונית לפנים, ועל ידי כך גם משריק תחושה נהדרת למטופלת. בסיום הטיפול, כמובן, חשוב מאוד לשמר את העור בהגנה מקרני השמש. לכן אנחנו נסיים את הטיפול בקרם חדש שיצא, שהוא מגן על העור גם UVA וגם UVB.